שלום, אנחנו בדף ה ממסכת כריתות. הדף הזה זה דף, קטע הגמרא שנלמד בדף הזה הוא קטע מאוד חשוב ומעניין דווקא לערב ראש השנה שיבוא עלינו לטובה. ההתייחסות שלנו לסימנים טובים היא בדרך כלל בחצי חיוך. הלכנו בדרך, ראינו שעלה בידינו כל מיני דברים, אמרנו, הנה סימן שנצליח בעזרת השם. אבל ההתייחסות היא בדרך כלל בחצי חיוך. זאת אומרת, זה סימן, אבל לא מעבר לכך. במילים פשוטות, לא מזיק וגם אם זה לא יועיל. והנה בגמרא שלנו, סוף דפי עמוד ב', ומקבילתה, מסכת הוריות ודף י' ב', מציינת הגמרא שמשיכת המלכים, היינו בלשוננו הטקס של מינוי המלך, נעשה על המעיין, סימן שתימשך מלכותו. המשיכה בחד והמשיכה הם אותיות חיקיות שמתחלפות. הסיפור, ההלכה הזאת מקורה בסיפור של משיכת שלמה, שאומנם מצד הדין, כפי שראינו בתחילת העמוד, הוא לא היה צריך להימשך בשמן, משום שהוא צאצא לדוד ממלכי בית יהודה, בכל מקום, בגלל הערעור מצד אדוניה על המלכות, אז משכו אותו בשמן. שנאמר, ויאמר המלך, כלומר דוד, אל בניהו, והורדתם אותו אל גיחון, ומסיים הפסוק, ומשך אותו שם צדוק הנביא. כאן הגמרא מביאה את דברי רבי עמי. רבי עמי מציע לנו איזושהי בדיקה, ונראה את הגמרא מבפנים. תנו רבנן, אין מושכים את המלכים, אלא על המעיין, כדי שתימשך מלכותן, שנאמר, ויאמר המלך אל בניהו וגומר, והורדתם אותו על גיחון, ומשך אותו שם. אמר רבי עמי, האימן דבעי לדע, אימשך שתה אילה, מה היא תשרגע בעלין 10 יומין, דבן רש שתה ליומה דכיפורי? אדם שרוצה לדעת, אם השנה באמת תימשך, כלומר במילים פשוטות, האם האדם הזה יחיה, יסיים את שנתו באותה שנה, שיביא נרות, באותם 10 ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. 10 ימי תשובה. ונתלה בביתה דלה נשב זקה, שיתלה אותה בבית שלא נושבת בו הרוח. אם משיך נהורי, אם הוא רואה שהנר, שהאור של הנר נמשך, כלומר רואים שהוא הולך יפה, אז נדע דמסק שתה. ומן דבעי נעביד עסקה, מי שרוצה לדעת אם העסקים שלו יצליחו בעוד השנה, ובעיד נדע אם מצלח עסקה אלה, נרבה תרנגולה, שיגדל תרנגולת, איש אמין ושפר, נדע דמסלח אם יתשמין ותהיה תרנגולת משובחת, אז נדע שגם העסקים יצליחו. עוד מביא רבי עמי, איימן דבעי ניפוק באורחה, אדם שרוצה לצאת לדרך, רוצה לדעת אם יחזור לביתו לשלום, נעול ניקום בביתה דבעתה, שיכנס לתוך בית אפל, דף וו עמוד א', עם חזה בבואה. לבבואה נדע דעתי לביתה, ידע שיזכה להגיע לביתו. ולאו מלתי, אומרת הגמרא, ולאו מלתי, ולא לעשות ככה. ומה זאת אומרת בבואה דבבואה? בבואה זה צל. בבואה דבבואה זה צל לצל. בדרך כלל יש את העצם, לכל העצם יש צל, ולצל לפעמים יש גם צל. יש צל חזק, שזה הצל של העצם, ויש גם את הצל של הצל, צל צילו. המילה בבואה, רב שטיינזלץ כותב בצד, שהיא אולי צורה אחרת של המקרא, של המילה המקראית בבת עין. בבת זה בא מהמילה בת. בת זה משהו שיוצא ממשהו, כמו בן בערבית, אבן, אב ובן, זאת אומרת ההמשכיות. גם בבת עין קוראים לה גם אישון, גם שם יש את המילה איש, שזה איש קטן, אישון. אז בבואה דבבואה זה כאילו רואים צל קטן של קטן, כמו איש קטן. אבל אומרת הגמרא, אומר רש"י,
ולה מלטאי, לה לעביד אי נשכחי, אל תעשה כך, דיל מהה וסימנה בישה, ומצער נפשי ומתרע מזלי. אולי תעשה לעצמך מה שנקרא, אם הוא לא יראה את הסימן, אז יורע המזל שלו ויזיק לעצמו ויצער עצמו. וכאן הסימנים לראש השנה. אמר אביי, אשתה דאמרת סימנה מלטאי, עכשיו שאתה אומר שיש עניין בסימנים כפי שהביא רב עמה, יהי רגיל איניש למחל רשתה, קרה ורוביה, קרתי, סילקה ותמרה, יהיה אדם מתרגל. ככה שולחן ערוך מביא באור החיים סימן תו קופה בית, וזה המקור שלו, שיוכל בראש השנה קרה, תלעת ורוביה וקרתי, שמות של ירקות, וסילקה ותמרה, וטרדים ותמרים. אמר להו רב משרשיה לבנה, יש אותה גמרא של אביי, בגמרא הוריות י"ב, שם כתוב שלא יהיה רגיל אינש למחל, אלא רגיל למחזה, רגיל לראות ולא לאכול. זאת אומרת, שלא חייב לאכול כדי בשביל הסימנים, מספיק לראות. ראיתי בספר שופר בציון של הרב מוצפי, שאומר שאבא שלו היה מביא הרבה ירקות, וירקות שהיה חשש לתולעים, הוא היה מביא אותם כדי לקיים את דברי הגמרא בהוריות, שלא חייב לאכול, אפשר די לראות כדי שיהיה סימן טוב. אמר לו רב משרשיה לבנה, כי בעית הוא למזל, למגמר, כמי רב חון, גרוס ומעיקרה. אתם רוצים ללמוד, תסתכלו על הפרצוף של הרב שלכם. והדר עולו כמי רב חון. זאת אומרת, יושבים לפני רב, תראו את הפה שמלמד אתכם, שנאמר, והיו עיניך רואות את מוריך. נסתכל עליו כשהוא מלמד. וכי גרסית ושמעת, כשאתם גורסים, תגרסו על המים. כשאתה רוצה לחזור למבחן, לך ליד הים. יחי איך ידמה שחמיה, תמשוך שמעתכון. כמו המים נמשכים, ככה השמועה תימשך, ותקלט לכם טוב יותר. אקיל כדמתה מחסיה, ולה אפדנה דפומבידידה. זאת אומרת, עדיף לחיות באשפה של מחסיה, ולא בארמונות של פומבידידה. תו גלדן אסריה למחל, מיקוט חדרה מקפה. עדיף לאכול דק קטן מסריח, ולאכול כותח, שזה מאכל של פתיתי לחם ומלח, מלחם שהוא שובר, שהוא מזיק. ממשיכה הגמרא ומביאה ואומרת ותומר, ותתפעל חנה ותאמר, עלץ ליבי בשם, רמה קרני, רמה קרני, ולא רמה פקי. דוד ושלמה שנמשכו בקרן, נמשכה מלכותם. שמואל ויהוא שנמשכו מן הפח, לא נמשכה, שאול ויהוא שנמשכו מן הפח, לא נמשכה מלכותם. עד כאן.